שלום לכם וערב טוב, אנחנו כאן עם המהדורה המוקדמת עד השעה 6:30. אנחנו פותחים עם האימות בין משרדי הבריאות והאוצר בקבינט הקורונה. השר ישראל כץ קרא לפתוח את חנויות הרחוב כבר בשלישי ואמר כי התעקשות משרד הבריאות מובילה לאנרכיה. שר הבריאות אדלשטיין תקף והזהיר, פתיחה מהירה עכשיו משמעה סגר. מצטרף אלינו רן רזניק, פרשן הבריאות של ישראל היום, שלום ערב טוב. שלום, ערב טוב ליטל. כן, אז חזרה מדודה על השגרה, תלמידי א' עד ד' חזרו ללימודים, עדכון שלך למתכונת כן. החזרה ללימודים, ומה בעצם נפתח נכון לעכשיו במשק? כן, הלימודים חזרו א' עד ד' וב... קפסולות, או ברוב המקומות בקפסולות, והם אמורים לחזור לחמישה ימים בשבוע, ולפי הנתונים של משרד החינוך, רוב התלמידים חזרו, רוב רובם של התלמידים חזרו היום לבתי הספר, ועכשיו המאבק, כמו שציינת בתחילת הדברים, הוא מתי להחזיר את חנויות הרחוב. לא מדובר על קניונים ומרכזים מסחרים, אלא חנויות הרחוב. משרד הבריאות בכלל חשב שצריך להחזיר אותם עוד שבועיים, וזה לא רק חשב, תכנן מראש, רק עוד שבועיים מהיום, אחר כך הייתה פשרה לראשון הבא, ועכשיו שר האוצר לוחץ שזה יהיה הרבה קודם, וכאן האימות הקשה, ממש אם תרצי האישי, הפוליטי, בין שר הבריאות אדלשטיין לשר האוצר כץ. כן, אז באמת חנויות הרחוב עוד לא ברור אם ייפתחו בשלישי או בשבוע הבא, מה כן אנחנו יודעים שצפוי להיפתח בשבוע הבא לפי השיטה המדורגת הזו? לפי השיטה המדורגת הזאת לא צפויה עוד פתיחה נרחבת של דברים. מדובר לפי משרד הבריאות על פתיחה של צימרים, פתיחה חלקית ומאוד מוגבלת, אבל בכל אופן של צימרים. וזה בעיקר מה שמדבר עליו משרד הבריאות היום. הפתיחה המשמעותית מבחינת משרד הבריאות צריכה להיות עוד שבועיים, עוד שבועיים מהיום. ביום ראשון עוד שבועיים, ואז אמורים להיפתח עוד חלקים מהמסחר בישראל, וזהו בינתיים. כן, כשהיום רן גם הושק באופן רשמי בבית החולים שיבא בתל השומר, שלב הניסויים הקליני בחיסון הקורונה, כשהנסיינים בעצם לא יודעים מי קיבל את החיסון האמיתי ומי את חיסון הדמה. כן, היום זה ממש השלב ההתחלתי, נסיינים ראשונים נקרא להם בבית החולים שיבא תל השומר, בית החולים הדסה עין כרם בירושלים, שניים כאלה, אחד כאן, אחד כאן, וככל שלא יהיו להם סימנים או תופעות לוואי או תופעות בכלל רפואיות, התרחב הניסוי אבל ממש בהדרגה לקבוצות נוספות עד השיא שלו שצפוי לפי התוכנית של המכון הביולוגי ל-30,000 בני אדם בארץ ובעולם. אבל התוצאות לפי הערכה יהיו רק ביוני-יולי בקיץ הבא, כך שיש לנו, זאת התחלה נעדרת, חשובה, משמחת, אבל התוצאות עוד רחוקות. זה אומר שאם לישראל לוקח שנה, שלב הניסויים הקליניים, אין לנו גם מה לבנות כרגע על חיסונים ממדינות אחרות בשנה הקרובה? לא, על פי ההודעות, אבל גם אין לחלוטין לא סופיות, גם מארצות הברית, גם מאנגליה, צפויים להיות או מקווים שיהיו חיסונים כבר בתחילת שנה הבאה, בתחילת 2021, אבל אי אפשר עוד לדעת. המדענים והרופאים, לפחות חלקם, חושבים שזה לא עומד לקרות כפי שמבטיחות חלק מחברות התרופות. באמת על זה נאמר אולי, ליטל נחיה ונראה. כן, אנחנו כאן נחזיק אצבעות. רן, אני רוצה ברשותך עוד מילה על התחקיר, על התחקיר שלך, שבו חשפת את המחדלים בטיפול בחולי הקורונה בשבוע שעבר. מיד נדבר עם עורך הדין שמטפל באותם נפגעים. בוא תספר לנו איפה זה עומד כרגע. כן, שתי נקודות מרכזיות. ראשית, תלונות מאוד קשות של רופאים, שזה דבר נדיר מאוד, של רופאים בבית חולים וולפסון בחולון, בבית החולים הממשלתי וולפסון בחולון, על הטיפול בחולי הקורונה, ולטענתם, חלק מהחולים סבלו מהזנחה קשה שהובילה למותם, לא פחות מזה של מותם מחולי קורונה. אחר כך גם משפחות מצטרפות לתלונות האלה, ובמקביל ובהמשך לזה, מנכ"ל משרד הבריאות, חזי לוי, פרופסור חזי לוי, מקים ועדה
שתבדוק את כל הטיפול או את רמת ואיכות הטיפול הרפואי בחולי הקורונה, ומדובר בוועדה שתבדוק את הטיפול סטטיסטית, במחקרים, בשאלונים, ב-30,000 ישראלים שהושפזו בכ-30 בתי חולים מאז פרוץ המגפה, לא פחות מזה. ונקודה נוספת, חשובה וגם מקוממת, אולי בלתי נתפסת, שפרופסור חזי לוי, שהקים את הוועדה, הודיע למנהלי בתי החולים שכל ממצאי מסקנות הוועדה יהיו חסויים, יהיו סודיים בפני הציבור, בפני משפחות החולים ובפני החולים, דבר שכבר מעורר תרעומת, ואני משוכנע שעוד נשמע עליו. כן, רן רזניק, פרשן הבריאות של ישראל היום, תודה רבה לך. תודה. תודה. כן, אז אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחר כך נעסוק באמת בהרחבה בתחקיר הזה של רן רזניק, לפיו משרד הבריאות מתכוון להסתיר את חקירות הטיפול בחולי הקורונה. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. חזרנו, אז האם משרד הבריאות מנסה להסתיר את חקירות הטיפול בחולי הקורונה על אף הקמת ועדת הבדיקה? מצטרף אלינו עורך הדין דוד מנה, מי שמייצג עשרות משפחות של נפטרי קורונה. שלום, ערב טוב. ערב טוב לכם ולצופים. כן, אז אולי יספר קודם לצופים שלנו באמת באיזה מחדלים מדובר או על איזה תלונות מדובר. תראי, אנחנו הגשנו מספר תביעות נגד בתי אבות ובתי חולים על התרשלות בטיפול בחולי קורונה. זה התחיל במשען באר שבע, שם מתו 16 חולים, יוקרה ירמיאל, שם מתו מעל 20 חולים, בתי אבות בירושלים. אנחנו הגשנו סדרה של תביעות, 7 תביעות עם כ-35 משפחות שנפטרים. שמה התלונות עכשיו, בעצם? התלונות היה על רשלנות, על הזנחה, פגיעה בחסרי ישע, יש עילות תביעה מסוימות שאנחנו טיפלנו בהן. אני מניחה שמאוד קשה, כלומר, לא הייתה כמעט גישה לאף אחד למחלקות הקורונה, אז איך אתם מצליחים לבסס את התביעה? אנחנו חושבים ש... תראי, בוא נגיד לך משהו. בתי אבות למשל, שהיו צריכים לטפל בחולי קורונה, ממה נדבקו חולי קורונה? הרי בתי אבות הם די דיוק מוגן, אנשים נמצאים בתוך בתי אבות. ממה הם נדבקו? נדבקו מאנשי הצוות. עכשיו, כשהובילו אותם לבית חולים, בית חולים בהתחלה, אני מדבר איתך על פברואר, מרץ, אני לא בטוח, בתי חולים לא קראו מספיק את המפה. לא הייתה טיפול כמו שצריך בחולי קורונה, מה שהיום נותנים אותו, דרך אגב, בגל השני. ושזה גם אין הרבה נפטרים, כמו שהיה בגל הראשון. כן. המנכ״ל החליט לפי חוק זכויות החולה סעיף 22, נקים ועדת בדיקה. עכשיו, ועדת הבדיקה היא לא לעתיד לגבי שיפור וכדומה, אלא לגבי העבר. ואת זה הוא החליט שוועדת הבדיקה, ותן לחוק כמובן, להקים ועדת בדיקה. כשבאמת עכשיו עורך הדין מנה, משרד הבריאות לא מוכן לפעול בשקיפות, לא מוכן להראות לכם בעצם מה קורה שם באותה ועדת בדיקה, למה? או מה התשובות שאתם מקבלים ממשרד הבריאות? הם החליטו שמסקנות ועדת החקירה, ועדת הבדיקה להתנהלות של בתי החולים בתקופת הקורונה, יישארו חסויות. ואין דבר כזה, לא מבחינתי, לא מבחינת הלקוחות שלי, אין דבר כזה חסוי. שקוף, הכל שקוף. אנחנו במדינה דמוקרטית, הכל מה שקוף, אין להסתיר דברים. אם היו פגמים בעבר, צריך לתקן אותם. זה לא פגמים לעתיד. אז מה באמת אפשר לעשות עכשיו? מה אתם מתכוונים לעשות? לפנות... לא, אם הוא מקים ועדה, קודם כל שוועדה תבדוק ותביא מסקנות. את המסקנות האלה יפורסמו, הם לא יוצנעו, לא יהיו חסויים, הם יהיו פתוחים. אין דבר כזה חסוי במדינה דמוקרטית. אנחנו צריכים להיטיב עם החולים, להיטיב עם אלו שעכשיו מאושפזים. מה שעשיתם בעבר, אי אפשר לעשות אותו היום. כן. כן, ההסקנות מאוד חשובות, להביא אותם לידיעת הציבור, אין דבר כזה חסוי. ומבחינתכם, באילו כלים אתם מתכוונים לפעול עכשיו כדי כן שיפרסמו את מה שהוחלט שם בוועדה? אנחנו
אנחנו, קודם כל פניתי מכתב למנכ"ל משרד הבריאות, שהוא אדם רציני מאוד, ואני מקווה שאחרי בעקבות המכתב שלי הוא ייפתח, הוא יבין שהוא לא יכול להסתיר את המסקנות. אם הוא יסתיר אותם, נגיש מיד עתירה לבית משפט. בבית המשפט יגיד את דברו, אין לי שום ספק מה תהיה התוצאה. כן. ומי שבאמת צופה בנו ויש לו בני משפחה שמאושפזים במחלקות הקורונה, מכל התיקים שאתה טיפלת בהם, מה היית ממליץ להם לעשות? איך היית ממליץ להם לפעול כדי כן לוודא שיקיריהם מקבלים לכולם. טיפול ראוי? אני ממליץ לכל בני המשפחות לעמוד על המשמר, לעמוד על המשמר, בתי החולים עמוסים, וקרוב המשפחה שלכם הוא לא בראש מעייניהם, בראש מעייניהם זה ההצטברות של החולים, אתם תעמדו על כך שיטפלו בהם כמו שצריך, ייתנו להם תרופות כמו שצריך, ייתנו להם תרופות בזמן, ברמב"ם נתנו דרך אגב תרופות פג תוקפם בזמנו וגרמו לכמה מתים, אנחנו מגישים תביעה בקרוב, אבל תקפידו שיתנו להם את התרופות בזמן, מדי יום, מדי שעות, התרופות כמו שצריך, יטפלו בהם כמו שצריך, ינקסו אליהם, ואנשי הצוות צריכים להיות לבושים כלבוש מגן, מסכות. אנחנו פגשנו בסרטונים המון המון אנשי צוותים של בתי אבות למשל, שלא יהיו ממוגנים, שיהיו ממוגנים, שהכל יהיה בסדר, שיוודאו שמטפלים בהם כמו שצריך, שלא יוותרו להם. כן. לא לוותר להם, לא לוותר להם. אפילו שיגידו שאתם נודניקים, אפילו שיגידו איזה משפחה נודניקים שעומד מתחת מעבר לדלת. כן. הדברים, כן, הדברים ברורים. עורך הדין דוד מנה, תודה רבה לך על הדברים האלה. תודה. תודה רבה לכם, תודה רבה לצופים. כן, אז אחרי עוד שבוע של אימותים בין כחול לבן לבין הליכוד, וכשאיום הבחירות ממשיך לרחף מעל ראשה של הממשלה, אמש שוב איומים מצד שרים בכחול לבן על הליכה לבחירות. מצטרפת אלינו עכשיו עטרה גרמן, הכתבת הפוליטית של מקור ראשון. שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב. אולי את תצליחי לעשות לנו סדר, האם באמת האיומים האלה הם איומים של ממש, כי כרגע אין ממש אינטרס לאף אחד מהצדדים ללכת לבחירות. נכון. אני מחזירה אותך לפני 10 ימים. מצייץ גבי אשכנזי. אשכנזי, בכיר כחול לבן, שר החוץ, חלס, נגמר עד סוף דצמבר, אם זה לא עובר, אנחנו, יש לנו עוד אפשרויות. ועוד קודם, לפני 100 יום, כמעט 100 יום, 80 יום, גם שר הביטחון, בני גנץ, אומר, אם אנחנו לא מעבירים את התקציב הזה, אז שוב פעם, יש לנו עוד אפשרויות. מה שקורה בפועל זה שיש 100 ימים לעבר את התקציב הזה עד היום שאנחנו נמצאים בו. אז אני, תראית, אתמול אמורים לשרים של הליכוד, זה זאב זאב, אומר נתניהו בעצמו, לא מתרגש, אני לא יודעת, אתם כבר 6 חודשים יושבים בממשלה הזאת, אתם לא שמים לב שהאולטימטומים האלו והאיומים האלו לא עובדים על ראש הממשלה? שמצד אחד הוא אומר שהוא לא... אפשר להיים, זה פשוט לא עובד עליו. כן, מצד אחד זה לא עובד עליו, כי גם אין לכחול לבן כרגע אינטרס ללכת לבחירות עם המצב שלהם בסקרים, אבל מהצד השני מישהו שם צריך להתגמש, אז איפה הם יפגשו אחד את השני? אז זהו, אני לא יודעת אם אין להם אינטרס, וזה באמת מה שקורה הערב. יש ישיבת סיעה היום ב8:30 בבית של בני גנץ. יש שם שתי דעות, חילוקי דעות. צד אחד אומר, הולך עם ראש המטה של גנץ, הוד בצר, עם שרים, נקרא לזה יותר ממלכתיים, אומרים, אנחנו נצליח להגיע להבנות עם הליכוד, אנחנו נצליח להגיע לאיזשהו הסדר, אם הליכוד ימשיך לרדת בסקרים, יכול להיות שנתניהו לא ירצה באמת לצאת לבחירות, ואז אנחנו אולי אפילו נגיע לרוטציה, אם וכאשר, אבל לפחות שיהיה תקציב. צד אחר הולך עם היועץ של בני גנץ, רונן צור, יותר מיליטנטי, יותר אקטיביסטי, איתו גבי אשכנזי, השר גם אבי ניסנקורן, שאומר, אנחנו צריכים להמשיך עם הימים האלו, עם האולטימטומים האלו, אנחנו נפסיד אם לא נלך לבחירות, כי גם ככה כחול לבן יורדת, זאת תהיה הכרעה שכחול לבן יצטרך לקבל הערב. לא כדאי שהם יחכו אולי לראות מה קורה עם הבחירות בארצות הברית למשל, מי עולה שם, מה מצבם בסקרים בהמשך, האם המצב משתפר, כלומר יש כל כך הרבה פקטורים שאולי כדאי להם רגע לחכות לפני שהם שולחים איומים. אז אני חושבת שהבחירות בארצות הברית זה סוג של תירוץ. כי בסוף ראיתם מה היה פה ב3 חודשים האחרונים. אז עכשיו, אם הם ידחו את זה, יש הצעת חוק שפיזור הכנסת באמת שיעיר לפיד שעולה ביום רביעי. כרגע היא עוד רלוונטית, אבל לא בטוח שהם ימשיכו איתה. באמת בגלל הבחירות, בגלל היום המתוח של יום רביעי הקרוב, בין אם ביידן ינצח, בין אם טראמפ ינצח, ברור שיהיו לזה השפעות מרחיקות לכת. כתבתי הבוקר ואני חושבת עדיין שמעדיפים לראות שאין משבר עולמי ולחכות עוד שבוע עם המשבר הישראלי. כן, אני מניחה שאם ביידן יהיה הנשיא הבא של ארצות הברית, זה ייתן סוג של כוח למרכז שמאל כאן בארץ.
גנץ, לא? זה מה שבני גנץ חושב, אבל לא בטוחה שזה מה שנתניהו חושב. זאת אומרת, אני בטוחה שבלשכת נתניהו אומרים, אנחנו הסתדרנו עם אובמה, אנחנו מצליח להסתדר גם עם, גם עם ביידן, אבל זה באמת משהו שלוקחים אותו בחשבון לקראת יום, לקראת יום רביעי הזה, ויכול, ונראה מה תתקבל ההכרעה היום בערב. כן, אין ספק שזו תקופה מעניינת, וכולם צריכים לגלות אחריות בכל מקרה. אתרה גרמן, הכתבת הפוליטית של מקור ראשון, תודה. תודה רבה. תודה. יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחריה ננסה להיות עם מה שקורה בבחירות בארצות הברית, גם יעקב אחימאיר יהיה כאן, גם טל איינריך כתבתנו בניו יורק, הפסקה קצרה, מיד חוזרים. בעוד 48 שעות ייפתח רשמית יום הבחירות לנשיאות ארצות הברית, בחירות שאחריהן יוכרע, האם הנשיא המכהן, דונלד טראמפ, ימשיך לכהונה שנייה, או שהמועמד הדמוקרטי, סגן הנשיא לשעבר, ג'ו ביידן, ינצח אותו ויבחר לנשיא ה-46 של אמריקה. מצטרפת אלינו עכשיו טל היינריך, כתבתנו מניו יורק. שלום, ערב טוב. ערב טוב לי, טל, אלן. כן, אז אנחנו עם העדכון שלך מהישורת האחרונה שם בארצות הברית. תראי, ההצבעה המוקדמת פה מתקדמת מאוד. למעלה מ-91 מיליון אמריקאים כבר הצביעו, ואנחנו עוד לא ביום הבחירות עצמו. זה כבר שני שלישים מסך כל המצביעים בשנת 2016, שזה מדהים, זה יותר משני שלישים. במדינה כמו טקסס כבר עכשיו הם כבר עקפו את כלל המצביעים בבחירות הקודמות. כמובן שהדמוקרטים, את יודעת, מקווים שאחוז ההצבעה הגבוה הזה הולך לשרת את ניצחונו של ביידן שצופים הסקרים, אבל באמת שאי אפשר לדעת, כמו ש... אנחנו יודעים, הקורונה בעצם שיגעה כאן את כל כללי המשחק, ובאמת צריך לחכות ולראות איך, איך הדפוסים האלה ימשיכו בימים הקרובים, כי למשל, אנחנו רואים שבמדינה כמו פלורידה, אז הרבה דמוקרטים הם אלה שרצו להצביע מוקדם יותר, אבל עכשיו הרפובליקנים ככה סוגרים את הפער, וכמובן הצפי הוא שיותר רפובליקנים יצאו להצביע ביום הבחירות עצמו. אני יכולה לספר לך שכאן בניו יורק רואים תורים מאוד ארוכים, אבל יש תחנות למשל שבהן אין תור. העיר עצמה אגב כבר מתכוננת, ולא רק ניו יורק, יש גם ערים דמוקרטיות אחרות שרואים בהן את זה, מתכוננת ליום שאחרי הבחירות, כלומר לתרחיש שאנחנו מאוד מאוד לא רוצים שיקרה, של פרעות וביזה. יש חנויות שממגנות את עצמן, את יודעת, עם אותם דיקטים מעץ, מספרים גם, מספרים גם שוולמרט החליטה להוציא את כלי הנשק משטחה או בדיוק, משהו כזה. בדיוק, בדיוק. כן, כי רק בשבוע שעבר, אם את זוכרת, בפילדלפיה פשטו על סניף של וולמארט ורוקנו חלקים נכבדים ממנו בפילדלפיה, לאחר אותה תקרית של ירי משטרתי בצעיר שחור שבעצם התנגד למעצר. אז גם וולמארט עושה את זה, ובניו יורק אני יכולה לספר לך שגם יש כל מיני בניינים גבוהים ומפוארים, נקרא להם ככה, שכבר עכשיו הזמינו מאבטחים עם נשק, את יודעת, לכל תרחיש שלא יהיה. וואו. מה שמדהים זה שאת מדברת עם שני צדדים, כלומר, אם את מדברת עם דמוקרטים, אז הם יגידו לך, זה לתרחיש שטראמפ יפסיד, ואז הימנים יצאו לרחובות. אם את שואלת את הרפובליקנים, אומרים, מה פתאום, אנחנו ראינו את זה כבר חודשים רבים, ואת יודעת, הסיפור שכל אחד, כל צד מקרין על השני. מאשים באמת את הצד השני, כן. כשצריך באמת להגיד לצופים שלנו, שבאמת על פי שיטת הבחירות האמריקנית, המועמד המנצח הוא לא זה שזוכה ברוב קולות הבוחרים, אלא מי שיצליח לגרוף 270 אלקטורים מתוך 538 אלקטורים בסך הכל. בדיוק, גם צריך לקחת בחשבון שיכול להיות שייקח לא מעט זמן עד שאנחנו נדע את התוצאות, בטוח עד שנדע את התוצאות הרשמיות, כי ההצבעה בדואר היא דבר שבפעם הראשונה נעשה באופן כל כך מסיבי כאן בארצות הברית. יש מדינות ששלחו ממש לכל התושבים שלהם תפסים להצבעה בדואר, ולפי החלטות של אחרות אחרונות של בית המשפט העליון, אז יש מדינות שהתפסים שיספרו שמגיעים בדואר גם 3 ימים או 9 ימים במקרה של ניו-המשיר, או אפילו עד 23 בנובמבר, במקרה של וושינגטון סטייט, עדיין המשיכו להיספר. צריך לומר שטופס שמגיע בדואר מאוחר, כלומר, הוא ייספר רק במקרה שהחותמת עליו מהדואר מראה שאותו בוחר שלח את הטופס לפני יום הבחירות. אז יכול להיות שיקח הרבה מאוד זמן עד שנראה תוצאות רשמיות. גם טראמפ, אגב, אמר את זה, מדבר על זה בעצרת שלו. העניין הוא שאנחנו צריכים באמת לדעת לחכות ולראות, כי המצב הקמפיינים בשטח כל כך לא משקף את מה שאת רואה בסקרים, בסקרים, כן.
ממש שני עולמות שונים, כלומר בסקרים ההובלה של ביידן ממשיכה להיות כל כך יציבה, הסקרים האחרונים ממש מהיממה האחרונה אגב מראים לו הובלה יציבה ובטוחה ומשמעותית במקומות כמו מישיגן וויסקונסין, מצד שני חדשות טובות לקמפיין טראמפ שבאיווה לפי סקר שנחשב לאיכותי אגב, לא סקר מאחד הסקרים שממש נותנים ימינה, נותנים לו הובלה משמעותית של 7 נקודות במדינה כמו איווה, שזה כשלעצמו לא מספיק כמובן לניצחון, אבל זה בהחלט דבר מאוד חיובי. וואו. מבחינת הקמפיין שלו. טראמפ צפוי לקרוע את השטח בימים הקרובים. לא פחות מ-14 הצהרות. ואני אומרת לא פחות ליטל, כי יכול להיות שהוא מתכנן גם איזשהו אירוע ליום הבחירות, זה עדיין לא פורסם, אבל יש מין שמועה כזאת כאן ברקע, הוא לא שולל את זה. ג'ו ביידן היה אתמול בשתי הצהרות מינימליות יותר, בפורמט של דרייב-אין במישיגן, יחד עם ברק אובמה. אפשר לומר שבימים האחרונים הוא מנסה בעיקר לפנות לקהלים, שב-2016 האשימו את הילרי קלינטון, שהיא סוג של הזניחה כמו פועלי צווארון כחול, או אפילו הקהילה השחורה שבימים האחרונים הסקרים מראים שאחוזי התמיכה לנשיא טראמפ בקרב האוכלוסייה הזו בעצם הולכים ועולים. טוב, תשמעי, טל, אצלנו מתוח לא פחות מכמה שמתוח שם אצלכם. אנחנו נמשיך ונתעדכן בהמשך. טל איינריך מניו יורק, תודה רבה לך, תודה. בכיף. ומצטרף אלינו עכשיו יעקב אחימאיר, איש התקשורת ולשעבר מגיש אירועים עולם. שלום, ערב טוב. ערב טוב לך ולצופים. כן, אז אפשר לומר שהפעם בארצות הברית אחוז המתלבטים הוא נמוך הרבה יותר ממה שראינו שם בבחירות הקודמות, אחוזים בודדים של בוחרים מתלבטים בהשוואה לקרוב ל-20 אחוזי מתלבטים ב-2016, מה שמצביע, אני מניחה, על קרב מאוד צמוד. ככל שאני יודע וככל שאני מעודכן, את הזכרת את הבחירות ב-2016, אלה שלא הצביעו ב-2016 מטעמים שונים, אז טראמפ ניצח בכהונה הראשונה שלו, אומרים למקורות יודעי דבר בארצות הברית שהם הפעם ילכו להצביע, והנטייה שלהם היא להצביע לביידן ולא לטראמפ. למרות שאומרים יעקב שהמצביעים הביישניים, השי וודרס, מה שנקרא, לא מצהירים שהם מצביעים לטראמפ? זה אני לא יודע בדיוק, אבל ככל שאני מבין, המאמץ האחרון של שני המועמדים מתמקד בארבע מדינות חשובות, פנסילבניה, פלורידה, ויסקונסין ואריזונה. כנראה שאלה המדינות שיחריעו, וצריך לשים לב כמובן למה שמתרחש בפנסילבניה, מדינה חשובה מאוד מבחינת הבחירות בארצות הברית. כמו כן עלינו לזכור שהבחירות הן לא רק לנשיא ארצות הברית, כלומר ביידן מול טראמפ ולהפך, אלא הבחירות הן גם לשני בתי הקונגרס. והבחירות הללו לסנאט ולבית הנבחרים, הבחירות הללו יכולות להכריע את הליכי החקיקה בכהונה הראשונה של ביידן, אם הוא ינצח, או השנייה של טראמפ, אם שני בתי הקונגרס יהיו שונים בהרכב שלהם, בהרכב הרוב של בתי הנבחרים. כן, אז אם באמת הייתי צריכה לקחת הימור זהיר שלך, אנחנו צריכים להאמין לסקרים שם בארצות הברית שאומרים שביידן הוא כרגע מוביל בסקרים, כי אנחנו זוכרים מה היה ב-2016 עם הילרי קלינטון. כמובן שאני לא אעיז לנחש, ואני גם לעצמי לא אומר את זה, כי אני ממש, ממש לא יודע, אבל ככל שהנתונים של סקרי דעת הקהל מורים, אז לביידן ישנו יתרון חשוב על פני טראמפ, וספק אם טראמפ יוכל לצמצם את היתרון הזה ביום שלישי. אבל כמובן הכל יכול להשתנות ביממות הקרובות, וכאמור המאמץ של השניים מתבטא בארגון הצהרות המוניות שכבר ראינו כמותם, ולאו דווקא בשידורי הטלוויזיה, תופעה שמעניינת לכשעצמה. הצהרות המוניות יותר מכיוונו של טראמפ, יש לומר. ביידן עוד שומר על חוקי הקורונה. כן, הן גם בולטות יותר, ויש
יש אומרים שאלה שרוצים להצביע לטראמפ, הם לא אומרים אמת לסוקרים, אלא מנסים להטעות אותם, ואולי יש בכך משום טעויות שנופלות בתוצאות של סקרי דעת הקהל. דרך אגב, פעם אמרו את זה גם על הנסקרים אצלנו, כאשר הם נבדקו למי הם מצביעים, אז ניסו להטעות את הסוקרים. ואם היית צריך באמת למפות את הסיבות או את הדברים שהכי מטרידים כרגע את האמריקאים כשהם הולכים להצביע בבחירות, אנחנו יודעים שענייני מדיניות החוץ פחות מעניינים אותם. על מה היית מצביע? על הכיס שלהם, על המיסים? שמענו את הראפר 50 סנט אומר, אני מצביע לטראמפ כי חשוב לי הכיס שלי בסופו של יום והמיסים. אני חושב שהבעיה העיקרית של ארצות הברית היא הפילוג העצום שקיים בארצות הברית בין השחורים לבין הלבנים. ישנו סופר אמריקני או עיתונאי אמריקני שעכשיו מוציא ספר, הספר עוד לא יצא לאור, שאומר שיש סיכוי או סיכון שארצות הברית תתפצל, שיהיו חלקים בארצות הברית שיפרשו מן הברית הזאת שמאחדת 50 מדינות. ובוודאי התקריות החמורות שבהם נהגו המשטרות המקומיות של מדינות שונות בירי, באלימות, הם בוודאי מעמיקים את השסע החברתי בארצות הברית. כמובן קיימות בעיות הכלכלה, המיסים, הפשיעה וכולי. אבל בסך הכל, למי שמתבונן מבחוץ בארצות הברית כיום, פשוט מודע לעובדה שארצות הברית איננה מדינה מאוחדת באוכלוסיות שלה. ישנם חילוקי דעות עצומים. ברור. בין שחורים ללבנים, וזהו לא רק השסע הזה. הכיתוב שם הרבה יותר, הכיתוב שם הרבה יותר גדול מהכיתוב כאן אצלנו. אנשים ממש מפסיקים לדבר עם השכנים כי הם מצביעים למישהו שהם לא תומכים בו. כן. כן. יעקב אחי מאיר, תודה רבה לך. תודה רבה שהיית איתנו. אני מודה לך, ליטל. תודה רבה לך. כן, ואנחנו נשארים עם הבחירות בארצות הברית, ומצטרף אלינו צבי ויילדר, יועץ... וילדר. ישר, הפכתי אותך לאמריקאי. צבי וילדר, יועץ תקשורת ומעריץ גדול של הנשיא טראמפ. כן, אני כבר בבחירות הקודמות, שכולם הלכו על אריק לינטון, הייתי בכמה ראיונות טלוויזיה, כולל בערוץ 20 עוד בתל אביב, וציינתי באופן חד משמעי שטראמפ ינצח, וזה בזכות דווקא אז ציבור הנשים. כן. כולם חשבו שלהילרי קלינטון, פעם ראשונה מועמדת לנשיאות, ציבור הנשים ילך איתה, הבחירות בארצות הברית מצביעות. והפעם אתה עדיין אופטימי כמו שהיית ב-2016? אגב, שמעתי ככה במקרה, בחצי אוזן, את אחי מאיר. אני חושב שכ-10% מהאנשים שהודיעו לסוקרים שהם לא יצביעו טראמפ, הם יצביעו טראמפ, הם פשוט מתביישים להודות בזה, בגלל נושא שהטיפול שלו בקורונה. לא נעים להם לעמוד באימות הציבורי, מה אתה מצביע בטראמפ, תראה מה הוא עושה פה וכתב אלה, אבל בקלפי הם יצביעו טראמפ. אבל עדיין הייתה לו שנה לא פשוטה, גם הטיפול בקורונה, גם המחאות, הביזה, הירי בשחורים שם בארצות הברית, הייתה לו שנה לא פשוטה. הייתה לו שנה קשה מאוד, אבל המתמודד שכנגד, הוא התמודד חלש. זאת אומרת, בקרב אגרוף, זה, זאת אומרת, תלוי גם במתמודד השני בקטע הזה. זאת אומרת, גם אם אתה לא אלוף העולם, השני יותר חלש ממך, אתה יכול לנצח אותו. אז מה באמת הבאת לנו כאן? מה זה כל המרצ'נדייז האלה? תראי, אני קניתי לאחרונה שני פריטים שלו. פה מדובר בניבה של טראמפ. בוא תראה את זה למצלמה, תסובב את זה קצת, כן. הניבה של טראמפ, חתומה, שהוא הלך איתה בשנת 2018, איך השגת את הדבר הזה? זה מכירה פומבית, את יכולה לראות פה את האישורים של המכירה פומבית. אה, וואו. לא נעים לי לשאול בכמה כסף מוכרים דבר כזה. אז נשאר בלא נעים. אוקיי. ופה מדובר בכובע המפורסם שלו, כובע אדום, שהוא הולך איתו כמעט בכל מופע, הוא חובש את הכובע הזה, שגם חתום על ידי טראמפ. מדובר בשני פריטים שמאוד משקפים אותו בקטע של כל הקריירה שלו וכל הקמפיין שלו. ואני חושב שבאיזשהו מקום, זה חלק מהעדה שלי. זאת אומרת, יש לי עוד שני פרטים של טראמפ. כן. אני אבד אותם לפה, יש לי את התמונה המקורית שלו ממערכת הבחירות הקודמת, התמונה התקשורתית שלו חתומה. כן. ואת ההזמנה לנשף הניצחון שלו, שהיה אז
גם עם כל התפריט של מה יהיה בארוחה וכך שבאלה חתומה לידו. הצלחת לפגוש אותו פנים אל פנים? פגשת אותו לפני 21 שנים, לא קשור לזה. כן. אני עבדתי בשעתו עם אחד מהשותפים שלו לעסקים יהודי מיליארדר בשם אי בירשפלד, שהצחקתי אותו. ויום אחד שעברתי בפרוסדור שם, הוא עבר את זה, הוא אמר לו, היי, הוא אמר לו, look, this is my partner. אז הוא אמר לו, if he's your partner, he's my partner also. זה הייתה פגישה שלנו בערך איזה 20 שניות. ואתה מעריץ אותו אחרי שהוא נבחר להיות נשיא ארצות הברית, או לפני? אני מעריץ אותו לפני. אני חושב שהוא היה, טוב, אז יש עסקים, בדרך כלל בעסקים הגדולים, יש up and down בקטע הזה, נכון, היה לו הרבה דאונים בקטעים האלה, אבל אני מעריץ אותו, גם כשאתה בדאון, לחזור בחזרה, זה לא קל, והוא עשה את זה. ואני מאוד מריץ אותו, אני חושב עוד פעם שהוא משוגע, אין ספק, הוא לא שגרתי. אמריקאי דרך אגב. דמות צבעונית. כן. אבל בואו נחשוב, אנחנו פה חיים במדינת ישראל, ואני חושב שלא אין ספק בקטע הזה, שהוא הנשיא הידידותי ביותר, הטוב ביותר שהיה למדינת ישראל. זה נכון. לדורותיו בקטע הזה בארצות הברית. ואני חושב שבארבע שנים האלה הוא אפילו יעיז יותר להיות ידידותי לישראל מאשר בארבע שנים הראשונות. נכון. שהיה צריך לצאת פוליטיקלי קורקט בקטע הזה. ולכן אני חושב שבמקום שיבוא אחד שיעשה לנו בית ספר, אני חושב שצריך להמשיך עם טראמפ, ואני מקווה שהוא ינצח. כן, איך תרגיש אם ביידן יהיה הנשיא הבא? תראי, אני לא ארגיש טוב, זאת אומרת, בגלל שאני אוהד את טראמפ בקטע הזה. כן. אבל שוב, צריך להתאים את עצמך. אין בקטע, זאת אומרת, אנחנו לא פה נשחק בברוגס, בגלל ש... ברור. בגלל שטראמפ היה יותר טוב. אתה מתכנן לרכוש דברים כאלה גם שנשיאים אחרים, או שהאהבתך תישאר לעד נצורה לטראמפ? בוא נגיד, יש שני פריטים של נשיאים. אחד של טד קנדי, של ג'ון קנדי. אגב, יש לי מכתב שהוא כתב שהיה סטודנט למשפטים לז'קלין, כדי שתכיר אותו. אז לא היה פלאפונים. הוא שייך לנו כתב, אז זה מכתב שלו, ועוד כמה פרטים שלו, וטראמפ, כן. לגבי ביידן, לא חושב. מדהים. צבי וילדר, יועץ תקשורת ומעריץ שרוף של הנשיא טראמפ, תודה רבה לך, מה שנקרא, בהצלחה לכולם בבחירות. בהצלחה. תודה רבה. תודה. אנחנו ממשיכים לעניין הבא. אמש כומר נורה ונפצע קשה בשעה שנעל כנסייה בליון שבצרפת, אירוע שהגיע אחרי פיגוע הטרור שאירע בשבוע שעבר בניס, שבו מחבל חמוש בסכין רצח שלושה בני אדם. ומצטרף אלינו עכשיו יוני בן מנחם, חוקר בכיר במרכז הירושלמי לענייני ציבור ומדינה. שלום, ערב טוב. ערב טוב. מה אנחנו באמת יכולים לומר? ערב טוב, כן, שומעים אותי. כן, כן, אנחנו שומעים אותך. מה באמת אנחנו יכולים לומר על האירוע שקרה אתמול? כבר יודעים אם מדובר באירוע טרור? זה לא ודאי. המשטרה הצרפתית בודקת את זה. יש גם השערות אחרות. זה היה פיגוע ירי, אירוע ירי. המשטרה הצרפתית עובדת עכשיו מאוד קרוב עם השבק התוניסאי. הם מנסים להתחקות אחרי המחבל שעשה את הפיגוע בניס. כן. ורצח שם שלושה בני אדם, ומנסים לראות אם זה חוליה של דאש או איזושהי חוליה מקומית. כן, כשאפשר באמת באיזשהו מקום להגיד שצרפת התעוררה קצת מאוחר מדי, כי כשהתחילו כל אותם הפיגועים האסלאמיסטיים של דאש בשטחה, אנחנו זוכרים איך כל המנהיגים אמרו, מדובר באיש משוגע, סלוניטיק, למרות שהוא צעק על הוואקבר ודקר אנשים ברחוב, ורק עכשיו מתחילים אותם מנהיגים להגיד שצריך להילחם בעצם במה שקורה בשטחה עם אותם אסלאמיסטים. טוב, אין עדיין קביעה רשמית שמדובר בחוליה של דאש, יכול להיות שזה פיגוע... כן, אבל ראינו את עריפת הראש של אותו מורה, וראינו את אירוע... כן, זה בסגנון דאש, בהחלט זה חיקוי של הפיגועים של דאש, אבל צריך להמתין לקביעה הרשמית של החקירה. בכל מקרה, המשטרה הצרפתית כבר עצרה כמה חשודים, בודקים את הרוצח בניס, היו שני מכשירי טלפון. ובודקים את הטלפונים הסלולריים, עם מי הוא התכתב בטקסטים, והכן הוא גם מילה, הוא הגיע יום או יומיים לפני הפיגוע, הוא הגיע לניס, לא יודעים איפה הוא התאכסן בדיוק, אז מנסים להתחקות אחרי עקבותיו, כדי לראות אם הוא קשור לאנשים נוספים, או שהוא בעצמו לא הכיר את מקום הפיגוע, אמנם לפי מצלמות ההבטחה,
הוא סייר שם, עשה סיור מכין לפני הפיגוע, אבל מנסים לראות אם זה חוליה, זה עדיין לא ברור. כן, ואם מסתכלים באמת בקונטקסט רחב יותר, מה שמאוד הרגיז מדינות ערביות ומוסלמיות, וטורקיה בראשן, היא הכוונה להחזיר בחזרה לארצותיהם מאות אימאמים זרים שעומדים בראש המסגדים בצרפת, מחציתם אגב מטורקיה, ולהחליף אותם במנהיגי דת מקומיים שיוכשרו בצרפת. כן, אבל אני רוצה להדגיש פה דבר חשוב. מה שקרה פה עם הנשיא מקרון, זה שהוא לא מנהל נכון את המשבר הזה מול האסלאם. הוא יצא למאבק, הייתי אומר, טיפשי ולא נכון מול דת האסלאם. הוא היה צריך להיאבק נגד הטרור ולא נגד דת האסלאם. והוא הצליח להקים עליו את כל העולם האסלאמי, ועכשיו הם דורשים ממנו להתנצל. אתמול הייתה לו איזו הופעה בערוץ אל-ג'זירה, ושם הוא ניסה להתחיל לרדת מהעץ, אבל ההופעה הייתה גרועה וכושלת, והוא הכניס את צרפת ולמעשה את כל אירופה לאימות עם דת האסלאם. באירופה יש כ-5 מיליון מוסלמים, ויש פה פוטנציאל גדול מאוד לפיגועי זעם, לפיגועי נקם, והוא לא מתנהל נכון, הוא לא מנהל את המשבר הזה נכון, ואני מאוד חושש שאנחנו רק בתחילת גל פיגועי הנקם. זה התחיל ביום הולדת הנביא, זה היה פיגוע בניס, יום הולדת הנביא מוחמד, אבל זה יכול להימשך. אני לא יודע מי מייעץ לו, אבל אני חושב שהוא מנהל בצורה מאוד לא נכונה את המשבר הזה מול דת האסלאם. הוא גם הפך את הנשיא ארדואן, הפך אותו לגיבור של העולם האסלאמי, ומתעמת איתו, ו רק מוסיף לנקודות של ארדואן בעיני המוסלמים. כן, למרות שאולי באיזשהו מקום הוא הבין שטורקיה, ממש כמו הניסיון שלה להשתלט על שטחים כאן במזרח ירושלים, יש ניסיון לחזק את האחיזה שלה גם שם בצרפת. טורקיה מובילה, רק קצרה, טורקיה מובילה את ציר האחים המוסלמים במזרח התיכון ביחד עם קטר, אבל הוא מחזק את הציר הזה בזה שהוא הופך את ארדואן לגיבור שמגן על האסלאם, הוא רק מחזק אותה. יוני בן מנחם, תודה רבה לך על הדברים האלה, תודה. יאללה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחריה ננסה לברר מה קורה עם הקהילה היהודית בצרפת והחשש שלה מהתגברות האנטישמיות. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. חזרנו ועכשיו אנחנו שוב למקרה אלימות נוסף בדרום תל אביב, הפעם גז פלפל שהותז למעשה לעבר פרצופו של רוכב אופניים שם בדרום תל אביב, ומצטרף אלינו עכשיו עורך הדין יוסי ויצמן, מתנדב במד"א וראש צוות. שלום, ערב טוב. האם יוסי נמצא איתנו? כן, יוסי איתנו. כן, אנחנו לא מצליחים לשמוע אותך, אז אנחנו ננסה לשוב אליך עוד מעט. אנחנו נצא עכשיו, אנחנו מתנצלים, להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. חזרנו ומצטרף אלינו עכשיו על קו הטלפון מאיר חביב, חבר הקהילה היהודית שם בצרפת. שלום, ערב טוב. שלום, אני יותר חבר פרלמנט יהודי, אבל זה בסדר. חבר הפרלמנט, אני מתנצלת, חבר הפרלמנט שם, נציג הקהילה היהודית בפרלמנט הצרפתי. מאיר, בוא ספר לי מה התחושות שלכם שם בצרפת אחרי אירועי הטרור האחרונים. זה היום בנורא, הם נתפילו ליהודים ב-2012 בטולוז, ואז אמרתי, יש נר אדומה שנדלקת, ולצערי זה בדיוק מה שקורה, אחרי יהודים, שוטחים, עיתונאים, אנשים בתוך תיאטר, לקחתו ראש של פרופסור, מורה, והיום אנשים מתפללים בכנסייה, אנשים תמים, האסלאם הקיצוני מתפשט בכל העולם. לצערי, אנחנו חוזרים למלחמת דת, אבל מלחמת דת אחת, האסלאם הקיצוני נגד כל העולם, וזה מאוד עצוב. וזו דאגה מאוד גדולה, וגם הסולטן של טורקיה שם אש על המהדורה, על ככה אומרים אולי בעברית, אם אני לא טועה, זאת אומרת, שם אש
על ה... הוסיף עצים למדורה, כן, הוסיף עצים למדורה. אתה מרגיש שלפחות מקרון וראשי הערים שם בצרפת התחילו להבין עם מי יש להם עסק? אני לצערי שנים אומר את זה בפרלמן, ודווקא יצא קלטת של 9 דקות על כל מה שאני חוזר ואומר כבר 8 שנים. אני מקווה שסוף סוף נפתח עיניים. האסלאם הטרוריסטי זה לא הכי מסוכן, הכי מסוכן זה האסלאם הפוליטי. האחים המוסלמים למשל במצרים אסרו את האחים המוסלמים. האסלאם פוליטי זה סרטן, הם נכנסים בכל מקום, יש להם את הטרקיה, זאת אומרת צריך, הם צריכים להיכנס בכל דבר, ו-70%, כ-70% מהילדים המוסלמים בצרפת אומרים שהשריה יותר חשובה מחוקות של הרפובליקה. וזה מאוד מדאיג, וזה מאוד עצוב, ולצערי, אם זה היה רק מחשבות, אבל הורגים. מה אתה שומע באמת בקרב הקהילה היהודית עם התגברות האנטישמיות, אני מניחה, אולי יותר מחשבות לעלות לישראל? תמיד טוב ליצוני, זה תמיד טוב שהוא יעלה בארץ, אבל תמיד אני אומר, הוא צריך לעלות בתוך בחירה ולא בריחה של צרפת. אני אזרח צרפתי, גם קשור כל נשמתי למדינת ישראל, שהוא תעודת הביטוח היחידה של העם היהודי, וראינו את זה בשואה, שאם היה מדינת ישראל, לא היה את השואה, אומרים, וזה מה שאני חושב בתוך תוכי. עכשיו, יש 600 אלף יהודים פה, והיום הבעיה כבר לא, אני לא רק דואג ליהודים, אני דואג לצרפת. זה האמת, וזה מה שאמרתי מזמן, אני לא רק דואג ליהודים, אני דואג לצרפת. זה בדיוק מה שצערי ניביתי קורה היום, זה לא מפסיק, והם עוד הופכים את זה. הם משווים את עצמם ליהודים, 6 מיליון יהודים שחיו באירופה, זה מה שאומר ארדוגן, הוא משווה את המוסלמים שמתפשטים לצערי, בגלל שהם היו יכולים להיות בשקט ובאהבה, והיינו מקבלים אותם גם בחיבוק, אבל הורגים חלק, לפחות האיסלאמיסטים, הורגים את הילדים, הורגים את המורים, הורגים את השוטרים, הורגים את העיתונאים, הורגים את כולם. 100% מהאירועי טרור בצרפת בשנים האחרונות הם מהאסלאם הקיצוני. יש פחד באמת ברחובות אחרי האירועים האחרונים האלו? בוודאי. בוודאי, אבל תמיד החיים חוזר, וברוך השם שזה ככה, וטוב שזה ככה, שתמיד החיים חוזר, אם לא היו לנו חיבור, אבל אני חושב על הקורבנות האלה. השאלה באמת אם יחליטו עכשיו אולי להבטח את אותן כנסיות או אתרי דת? כן, זה באמת ההחלטה שהייתה, אבל את צריכה להבין שיש כמה מאות בתי כנסת בצרפת, אבל כנסיות שיש כמה עשרות אלפים. כל עירייה קטנה יש לה כנסייה. כן. צרפת זה יהודי, נוצרי, יהודי-קרטיין, אבל כן. בעיקר נוצרי, וצריך להתעורר, זה או הם או אנחנו, ואנחנו במלחמה, ובמלחמה כן. אני צריך גם ללמוד מכם. אין ספק. התורה של ישראל, שאתם נבקים נגד הטרור, ההצלחה שלכם בשנים האחרונות, ב-20 שנות האחרונות נגד הטרור האיסלאמי והטרור... כן, אין ספק. היא ההצלחה הכי גדולה בעולם. מאיר... כן, מאיר חביב, תודה רבה לך, אנחנו שולחים לכם חיזוק שם לצרפת, תודה. ותשמרו על עצמכם, גם אצלנו זה מאוד מסובך מבחינת הקורונה. תודה לכם. אמן, תודה רבה. תודה. שלומי שבת, הזמר בן ה-66 נדבק בקורונה, שוחרר לפני כשבוע מבית החולים לאחר שמצבו השתפר. היום הוא ערך בשיחת זום מסיבת עיתונאים שבה סיפר על הבדידות הקשה. בואו נראה קטע. שמתי נק מייק כזה שתוכלו לשמוע אותי טוב יותר. רציתי להגיד לכם, קודם כל תודה, ראיתי את כל התוכניות חדשות ואת כל הכתבות, והייתי שם בחדר, מזה הייתה לי טלוויזיה, אז רציתי להודות לכם, זה באמת מאוד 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 מחזק, כל המילים הטובות שאמרתם, וזהו, תודה רבה. מצטרף אלינו עכשיו גיל משאלי, כתב הבידור של רשת, שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב ליטל, מה קורה? בסדר גמור, בוא ספר לנו מה היה שם במסיבת העיתונאים הזו בזום שכינס היום שלומי שבת. אז נתחיל כמו שאמרת, אחרי 3 שבועות שלומי שבת חזר לביתו, אחרי תקופה באמת שעקבנו באדיקות אחר מצבו עקב הסתבכות של נגיף הקורונה, יום שישי הוא חזר לביתו, היה עם המשפחה והיום ב1:00 PM ערך מסיבת עיתונאים, את המסיבת עיתונאים כפי שראינו עכשיו בווידאו, הוא פתח ככה בצחוקים עם זה שהוא הביא נק מייק והוא
דיבר בעצם על הצינורית חמצן, שאיתה הוא אומר שהוא לא נושם בעזרתה, אלא היא רק עוזרת לו, כי הוא עוד לא נושם ב-100%. שמה זה אומר? זה אומר שהוא עוד לא החלים? הוא אומר שהוא החלים, הוא אמר במסיבת עיתונאים שהוא החלים, אבל שעדיין הוא נעזר בה, הוא יכול, הוא גם באמצע המסיבת עיתונאים הוריד את הצינורית כדי להראות לכולם שבעצם הוא יכול לנשום לבד, אבל הוא אומר שהוא עדיין צריך את זה כעזר, שהוא לא יכול לגמרי לנשום בלי הצינורית. כמובן ככה שאלו אותו כל מיני שאלות, הייתה שאלה אחת שנשאל, שזה באמת הכי מעניין, כי האם הוא חשש לחייו, ובאמת ככה הוא אמר שהיו רגעים שהוא חשב על כל היקרים לו מכל, שזה המשפחה שלו והכל, וכאילו סוג של, אפשר להגיד את המרכאות, נפרד מהם בראש שלו. כן, כן. ואחת השאלות שעלו גם הייתה, מי הדביק אותך? ממי נדבקת? נכון, וזה מדהים, זה כאילו כמה הבן אדם הזה הוא באמת לב, ובן אדם טוב, ואיש טוב, שהוא אמר, אני לא רוצה להיכנס לזה, אני לא רוצה להגיד מי הבן אדם, שאלו אותו, האם הבן אדם ידע שהוא חולה, אז הוא אמר את זה מכך מאוסס, שהוא חושב כן. שכן. אז בוא באמת, גיל, בוא באמת נראה את הקטע. בוא נראה. רציתי לשאול אותך, קודם כל, כמובן, איך אתה מרגיש, ואם אתה יודע להגיד לי ממי נדבקת, מתי בערך זה קרה, ואם אתה מרגיש שנשמרת מספיק מהנגיף. קודם כל, אני מרגיש טוב. באמת שאני מרגיש טוב, אני לא אומר לכם את זה, שזה ייראה ככה. אני יכול להוכיח לכם. ממי נדבקתי? פחדתי מהשאלה הזאת, אני אגיד לך את האמת. אני לא כל כך יודע לשקר, אבל אני מעדיף לשמור על כבוד האדם, לא לפגוע בו, וגם ככה עם יסורי מצפון. קרה מה שקרה, מה אני יכול לעשות? זה, אני שמר קרוב, מישהו קרוב? לא. מישהו, באמת, אני באמת לא רוצה לפגוע בו, אבל אני באמת שמרתי על עצמי. כן, גיל, בהמשך הוא גם מספר שזה מישהו שנסע איתו באוטו, איתו ועם הסוכנת שלו, נכון? נכון, מספר את זה, וכאילו כמה הוא באמת שומר על פרטיותו של הבן אדם, ואפילו לא נותן רמזים. בעצם מי שלא היה שם באותו יום ומי שלא התעמק לו באמת יודע או יכול לדעת. הוא סיפר משהו על התקופה שעברה עליו באשפוז, על התקופה שהוא היה חולה, כמה קשה הוא חטף את המחלה? הוא אמר שזה היה לו מאוד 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 קשה, אבל הוא אמר שהוא עבר את זה כל פעם, שאלו אותו אם היה לו משעמם שם, והוא אמר, לא היה לי רגע אחד משעמם, כי כל הזמן אתה עסוק בלחשוב איך לנשום כמו שצריך, אתה כל הזמן עסוק בנשימה, איך לנשום ולדאוג שאתה תנשום תמיד. אז היה כאילו משהו מאוד מרגש להגיד, והוא אמר גם, שאלו אותו על תופעות הלוואי, הרי כולם מדברים על תופעות לוואי, מה זה עושה? אז הוא אמר שלהביל מצינון או שפעת, ששם כל אחד מקבל את אותם דברים, פה זה משהו אחר, והוא אמר שהתופעות לוואי שלו היו עד לפני רגע זה הרגליים שלו שמאוד התנפחו, והוא אמר משהו שקצת מצחיק, שהוא אמר שכולם אומרים שהם איבדו את התיאבון, והוא אמר ש... כמו שאפשר לראות עליו, הוא כזה הדגים עם הידיים, שהוא הפך לדודו, שהוא עלה במשקל, שהוא אכל המון, כן. והוא אמר שמאוד דאגו לו שם, באמת הביאו לו המון אוכל, אז ככה שהוא אמר, כל הסיכום התקשורתי הזה בעצם, והחיבוק, כן. גרם לתת לו שירות הרבה הרבה יותר טוב. כן, וברוך השם שהוא בריא ושלם ושב לביתו. גיל משאלי, תודה רבה על העדכון הזה, תודה. תודה לכם, אחלה ערב, ביי ביי. לפני סיום אנחנו עם תחזית מזג האוויר משעות הערב אל תוך הלילה, גשם מקומי שיחל לרדת במקומות שונים בארץ עם סיכוי לברקים ורעמים. גם מחר צפוי גשם בעיקר לאורך מישור החוף עם סכנה לשיטפונות בנחלי הדרום. אנחנו סיימנו, מיד אחרינו עודד מנשה ובשבע, שמעון ריקלין שלנו, המשך צפייה נעימה ושבוע טוב.